תקשיב, אני רוצה את העוגיה של משחקי הדיונון. תגידי, לא, מה את חושבת שאני? לא, זה קל, אתה צריך סוכר, אש קטנה, ואז אבקת אפייה. רגע, מה? לא הבנתי כלום. ותעשה את הצורה הקשה. ושיהיה... רגע. שיהיה... אוקיי. יהיה. אוקיי. בבקשה. תיזהר, יש פה מחט, יאללה בוא נראה אותך קודם. זה קצת שחור. מה זה? שחור. אני לא אמות. הופה! וואו. מה זה אומר עליי? עליי? שאני אופה טוב או ש... וואו. אוי ואבוי, אם הייתי יודעת מה את אוכלת. וואו, זה טעים? למה זה טעים? זה פשוט סוכר. תביא לי טוב? רגע, אני אוציא לך. אני לא מאמין שאת מצליחה. טובה. וואו. אוי, מתתי. יואו. איזה קטע? אוי, לא!